החלטתי שנחליף את אריק זאבי באולימפיאדה הבאה במישהו יותר עוצמתי וחייתי, בזאב אריקי. את מחליפה אותי בו? אני שונא אותך לימור לבנת, שונא. מה יהיה גיורה? כל היום אתה רק אוכל. אמא, הרבה רק אוכלים כל היום. שנבקש תפריט? אני לא רעב, כל היום אכלתי. לך תעשה כושר, מה אתה רוצה? להיות שמן דובון? מי אכל את הדעיסה שלי? גיורה. לא! מה? זה היה חלום? נמאס לי ממך, גיורה. פאק, הרסתי את האולימפיאדה. סושי, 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 סושי. לאה!